סוצקובר לא סתם נזכר באנקדוטה של טורגניאב שאמר שבעת ניתוח הוא חיפש את המילים שבהן הוא חל לתאר בדיוק את הרושם שמותיר הסכין החותך בבשר החי. זה עניין מאוד מהותי אצלו, ולכן הוא מספר את הסיפור שקרה ב-1941 לסיפורו של סוצקובר, ממש בעצם ידמי השחיטה בגטו. הוא אומר, כששכבתי בעליית גג במסתור, ורק מחט אור חדרה מלמעלה בין הרעפים, ראיתי לפניי, לידי, יהודי מת. היה חם וגופו היה עירום. שכחתי לחלוטין שמת מוטל פה, ושכחתי לחלוטין איכן אני אמצא בעצמי. מיששתי באצבעותיי פיסת פחם, והתחלתי לכתוב על הגופה שיר כאילו אני כותב על הנייר. אני חושב שיש כאן משהו של פיקוח נפש באופן הזה שבו סוצקובר כותב ולכן זה אפילו אפשר לכתוב על גופתו של מת, ולא רק אפשר, אלא זה מהותי לשירה הזאת שלו, מפני שהוא כותב את הדברים עוד כשהגופה עוד חמה, והוא כותב את הדברים, ועם זאת הוא מצליח לסגנן אותם, הוא מצליח לתת להם איזה מין ביטוי אומנותי, סובלימציה אומנותית, שתהיה בעצם, תהפוך לשיר, עתידה להפוך לשיר, אנחנו לא יודעים איזה שיר הסיטואציה הזאת הפכה, אבל אנחנו יודעים שהוא יכול היה תוך כדי לעשות את המעשה הזה של סגנון שיר בעצם. סוצקובר עצמו אומר שביומנים שלו שהוא כתב בעקבות העדות שלו בנירנברג, במשפטי נירנברג, סוצקובר עצמו אומר שהוא אחד המשוררים היחידים שנשארו באירופה, משוררי היידיש היחידים שנשארו באירופה הכבושה. זה לא בדיוק נכון, יש משוררים אחרים שניצלו כמובן, לזה הוא מתכוון, אבל באמת אני חושב שסוצקובר אחד המשוררים היחידים שהצליחו גם להביט בנעשה, גם לתאר אותו וגם לקחת חלק בעצם בהיסטוריה הזאת שהתהוותה בגטו וילנה. אני חושב שיש משהו בפרק הזה בחייו של סוצקובר שטען את השירה שלו וגם את החוויה שלו בטרגיות שהיא הכרחית לשירה גדולה. ואם לפני המלחמה, לפני פרוץ המלחמה, סוצקובר נודע, והוא אכן היה משורר נהדר, משורר טבע נהדר, שתיאר את הטבע הסיבירי, ובזה הוא עשה לו שם, שתיאר את הסובב, את הטבע, שזה גם לא מה בכך בשירת יידיש. אם לפני המלחמה סוצקובר היה משורר הבריאה נגיד, אז אני חושב שההתוודעות שלו אל המוות הפכה אותו למשורר גורלי. ואני חושב שבזה הוא, בזה תהילתו בעצם. ומה שקרה אחר כך, בעיניי זה מין סינתזה של שני הדברים האלה, של החיים והמוות, של הטבע ושל היפוכו, ובעצם של השיבוש של הטבע. ואני חושב שנגיד בארץ אז הוא בהחלט יכול להתייחס לשני הדברים כאחד. כלומר, הוא יכול לתאר את הנגב ופתאום לשמוע איזה מין בת קול שאומרת חיים, חיים, ולדעת שזה כל כך לא מובן מאליו. אז אני הייתי פעם בערב אחד בחנות AMPM בתל אביב. ופתאום נשמע שיר אונטר דיינה וייסה שטרן, אפילו ביידיש נשמע שיר ברדיו, בתוך הסופרמרקט המפוקפק הזה. ואני זוכר שמישהו אמר, מה זה יום השואה? וזה לא היה יום השואה ואף אחד לא מת, וסתם נשמע השיר הזה, אני לא יודע באיזו גחמה של אחד השדרנים ברדיו. אבל אני חושב שהתפיסה הזאת של קודם כל אם יש שיר ביידיש, אז זה צריך להיות כמובן יום השואה. וגם אם לא, אז אנחנו כמובן מתייחסים לתוכן הזה, גם אם מי שהעיר את ההערה הזאת ידע על מה מדובר, אז זה כמובן מתייחס לתוכן של השיר. אבל זה שיר שהוא הרבה הרבה יותר מנקודת הזמן שבה הוא נכתב. זה שיר שהוא כל כולו מאבק של האדם, התמודדות שלו עם אלוהים, ניסיון הבריחה ממנו, ואיזה מין שיר שהוא אנטי תפילה, ועם זאת הוא תחינה בעצם לאלוהים. והוא הולך ובורח תרתי משמע מאלוהים, שלרגע מזוהה גם עם הגרמני שרודף אחריו, והוא עובר בין הגגות לבין המרתפים וכן הלאה, והוא לא מוצא בעצם מנוח בגטו, וכל השיר הזה בעצם מכוון כלפי שמיה.
ואני חושב שזה אחד השירים הגדולים שנכתבו לא רק בגטו וילנה, לא רק בהקשר של השואה, אלא בכלל בשיר של בן אדם לקונו, בן אדם למקום. השיר, שיר לוחות האופרת של דפוס רום, כביכול מתאר איזה מין סיטואציה היסטורית, איזה מין סיפור היסטורי פנטסטי, שבו חברי המחתרת, מחתרת כלשהי לצורך העניין, מתיחים את לוחות האופרת של הגמרא, התלמוד הבבלי בדפוס האחים, אלמנה ואחים רום, שזה הדפוס המופתי ביותר שיש, שנשמר באמת בווילנה. והם הופכים את לוחות האופרת האלה לקליעים. וכך הוא אומר, ואנחנו חולמים נהפך חיילים, ומרוח אופרת נתיך כאן קליעים. זה אולי אחת השורות המופתיות והתמציתיות ביותר של רוח השיר הזאת, רוח השיר הזה. אולי אני אקרא עוד את המין תהליך הזה שבו הוא מתאר את תהליך ההתחה. אני חייב לומר שיש כאן איזה מין חדווה גדולה, שהוא חדוות קרב, איזה מין שמחה שאולי מזכירה לי גם את העדויות של לוחמים בגטו ורשה דווקא, שהלוחמים האלה שסיפרו את השמחה העצומה והקלה הגדולה שהייתה להם כשהם זרקו את בקבוק המולוטוב הראשון על הגרמנים שנכנסו לגטו ב-19. ההיסטוריונים מטילים את הסיטואציה ההיסטורית הזאת של התחת לוחות האופרת של הגמרא לקליעים, מטילים את זה בספק, ויכול להיות שהם צודקים, אבל מבחינת השיר הזה, מבחינת מה שסוצקבר עשה, אז הייתי אומר שהוא התיך את הקליעים האלה למילים שוב, בעצם זה תהליך בלתי פוסק בעצם של התחה ושל אלכימיה, הייתי אומר, שהוא הפך את הקליעים לזהב הזה של השיר. וזה לא כל כך משנה אם זה היה או לא היה, זה בעצם מלווה את סוצקבר בכל תקופת המלחמה, את כל הסיפורים שלו על תקופת המלחמה, יש אומרים אפילו גם יותר מתקופת המלחמה. סוצקבר ראה את הדברים כך, ואני חושב שכשהוא העלה אותם על הכתב, אז אנחנו רואים אותם גם כך, וזה לא משנה אם מה היה במלחמת טרויה, אני חושב, משנה מה נשאר לנו בזכות הומרוס. ואם נשארה לנו האיליאדה או האודיסאה, אז אני חושב שדי לנו בזה, אנחנו לא צריכים לחפור בחפירות טרויה. אפיטף זה כמובן כתובת מצבה, וסוצקבר משתמש כאן במונח, משתמש במונח הזה כמובן בצורה שאינה במקומה, כמו במקרים רבים אצל סוצקבר. כלומר, אין כאן מצבה, אין כאן כתובת וקבר, והדברים האלה הם בעצם גרפיטי שסוצקבר ראה בבית המעצר של הגסטאפו בווילנה, מיד אחרי שהוא חזר לשם ב-44, חזר ממוסקבה. ואני חושב שכתובות פזורות בבית הכלא הזה, בית הכלא לוקישקי, והכתובות האלה, אנחנו לא יודעים מה היה כתוב שם. אני לא יודע אם זה אפילו היה מתועד, אבל הכתובות האלה הפכו לשורות של שיר בעצם אצל סוצקבר. זה מה שכל כך מפעים, מפני שהוא פשוט נתן להן את... פשוט הפיח בהם נשמת שיר בכתובות האלה, וגם בזה הוא החזיר אותן... נתן להם תוקף של חיים בעצם. והוא כתב אפיטפים רבים, אני חושב ש-27 אפיטפים, כתובות מצבה כאלה. אני תרגמתי חלק מהן כי חשבתי שבאמת באחדות יש מעבר יותר טבעי נגיד לשיר, אחדות עוברות יותר טוב לעברית, אבל בעצם כולן בעצם עשו רושם רב מאוד בשירה שלו של אחרי המלחמה. זה האפיטף הראשון. אתן האותיות שנחרטו בקיר, בבית המוות, בצינוק, בגטאות, בידי רבים, בכל שפה, גונכן מזכיר את הצבעים המשתברים עם הדמעות. הנה כאן ביניכן, אני את שמי מכיר, ומין ניגון תמיד אשמע אתכן נוהות. קבעו כאן כל כוכב, התחילו להאיר אורות במקום כוכב, הוצאו להיראות. כאן יש איזה מין פאטוס כזאת, קריאה כזאת של סוצקבר, שהוא קצת יוצא מגדרו בעצם,
ומשתמש בפלט הרבה יותר עזה של מילים כדי לתאר אותה. אני חושב שלצורך העניין הזה, לצורך הפיכת הכתובות האלה לשירים באמת. האפיטף השני הוא, אל תחפש בשום מקום את שירתי, כי אין שריד לאיברים שפוכי חרון. אבל בכל מקום, אחי האחרון, ורדים של ארגמן תמצא אחרי מותי. את שם השירתי תשמע בכל דקירה מן אדומה, שאת מקור שירי סתמה בפלא שהפך דממה. יש לו גם אפיטף שהוא בעצם סיפור ששוב אין לדעת אם סוצקבר המציא אותו, שהוא מבוסס על אמת כלשהי. זה האפיטף השמיני, נכתב על קורת קרון. אדם שפה עבר ופה מצא פנינים, שזורות במשי דק, אדום קדם, הולכות ומתעדנות עד לצוואר, כנתיב חיי אדם, בערפל מסתיר פנים, שלא יהיה ניכר. אם מישהו מצא פנינים, ידענה שהאירו באור קר, הלב של בת 18 שנים, הרקדנית מרי, המגורשת מפריס, לקצה פולין, ללא נודע קודר, אני זורקת את פניניי מעבר לגדר. אם אלם ימצאן, ייתן אותן לאהובה, ואם על מה, אז הן כולה שלה. ואם ימצא אותן זקן, יישא למענה תפילה. זה בדיוק המחרוזת הזאת, שסוצקבר מוצא בכל מקום, אפילו כאן באפיטפים האלה, בכתובות האלה בבית הכלא. המחרוזת הזאת, החוליות האלה הנוספות, שסוצקבר לימים יאסוף אותם ויהפוך אותם לגולדן אקייט, לכתב העת הזה שלו שהוא יסד בתל אביב ב-1949, ואלה החרוזים האלה שהוא כל הזמן עוסק בהם. סוצקבר לא מאמין בסוף באמת. אפילו בשיר האחרון, אם אנחנו נקפוץ לשיר האחרון, הוא מדבר, אחד השירים האחרונים שלו, הוא מדבר על זה שזה לא ייתכן שהיידיש אומרת את המילה האחרונה בעצם. שפתי היא תת אורית, שרירית, תתחיל לדרוש ויענדו אותה כמו תפילין של ראש. כלומר, הוא לא יכול להאמין באפשרות של הכיליון, של החידלון הזה, וגם בשיר הזה על אמי, בשיר הזה אגב, שהוא כותב לאמו, אז היא גם אומרת לו את הדברים המדהימים האלה, הבית האחרון שבו הוא מתאר כביכול איזה מין צוואה של אמו, אחת אומרת לי וכל קולך אמת, הנח לי בני, הנח, אסור, זה חטא, זה חטא, קבל את הפרידה כאילו באה עת. כל עוד אתה קיים, אני פה הנצנץ, חרצן מתוך שזיף שכבר שוכן בעץ, הקן והציפור ועוד ועד אין קץ. עד אין קץ, זה אני חושב המילים שמזהירות גם מתוך הגטו. אני חושב שהנקמה שלו היא רוחנית. הנקמה שלו היא רוחנית. הנקמה של סוצקבר בגרמנים היא מעשית במידה קטנה מאוד, אני חושב. הוא מדבר בעיקר על נקמה רוחנית, על זה שרחוב היהודים לא ימחה מן המפה. הוא מדבר על האופנים השונים של קיום, גם בגטו וגם אחר כך. אני חושב שברשימות שלו, נגיד, מסביב משפט נירנברג, משפטי נירנברג, הוא מדבר על זה שהוא מגיע לנירנברג ורואה את הבניינים החריבים של העיר העתיקה היפה שלה, והוא אומר שהבניינים שהכי מוצאים חן בעיניו זה הבניינים הקדושים. ויש בזה משהו אותנטי מאוד, דווקא בביטוי הלא מסוטט, הלא מעוקצה הזה שלו, בביטוי הישיר והנקמה הברורה הזאת. אבל בוודאי שהוא לא שותף למאמצים האלה של אבא קובנר, ובוודאי שהוא לא חלק מהנקמה הזאת. אני חושב שהנקמה של סוצקבר זה לבוא, לחזור לווילנה מיד כשהיא נכבשה מחדש ביולי, לא בטוח ביולי, ב-1944, ולנסות לבדוק את האפשרות של חידוש הקהילה היהודית שם. זאת האפשרות שלו. ולכן גם האכזבה שלו מהאפשרות של חידוש היהודים בפולין היא גדולה שבעתיים, כשכעבור שנתיים בעצם מתחולל פוגרום קלצה, ובעצם סוצקובר עומד שוב לפני המציאות הזאת שבעצם מעט היהודים שחזרו לפולין עומדים לפני מבוי סתום.
אני לא יודע אם, אני לא יודע אם, אם סוצקבר היה כל כך ציוני. אני לא בטוח בזה. אני חושב שגם היו כאן שיקולים לא פרגמטיים, אבל שיקולים של הכרה בכך שיש כאן מרכז חדש בארץ ישראל, ובעצם המרכז הזה מחכה למשורר יידיש מרכזי כמוהו בעצם. אם בארצות הברית, ארצות הברית הייתה כבר מלאה במשוררים וסופרים ידועים ואנשי שם ביידיש, ובארץ היו כאן משוררי יידיש, אבל אני חושב שחיכו לדמות כזאת בשיעור המעלה של סוצקבר, והוא ידע את זה בעצם. הוא ידע כאן שכאן הוא יכול להיות מנהיג. הוא יכול היה להיות מנהיג, אבל לא באופן הזה שבו הוא חיפש שררה וחיפש מעמד וכוח, לא רק באופן הזה, אלא מפני שהוא ידע שיכול לקום כאן מרכז יידיש, הוא לא ידע, הוא חשב, קיווה, שיכול לקום כאן מרכז יידיש חדש. וזאת הסיבה גם שאחר כך, לימים הוא כינס את הקבוצה הזאת של יונג ישראל מסביבו, קבוצת משוררים צעירים ממנו, דור חדש. הוא באמת ובתמים האמין שדווקא כאן בישראל יכול לקום מרכז חדש שלא יתחרה עם המרכזים שלפני מלחמת העולם השנייה כמובן, לא יתחרה עם מוסקבה, ורשה וניו יורק, אבל מרכז דינמי מאוד. והדברים האלה כן לבשו ביטוי מעשי, מפני שסוצקבר נטש מאחוריו בפולין, בווילנה, את הנופים האלה גם, של וילנה, של פולין, החסידות, השלג והקרח של סיביר, והוא כאן פשוט ראה את המציאות החדשה ואת הנופים החדשים. וזה לא בכדי שסוצקבר ממש כבר בסוף שנות ה-40 מתאר את הנגב. כלומר, פתאום הוא יכול היה לחדש את עצמו, לחדש את השירה שלו, לחדש את שירת יידיש בדברים שלא היו כמותם בשירת היידיש עד אז. כלומר, שירת היידיש יכלה לברוא את עצמה מחדש בעצם בעזרת בעזרת הארץ החדשה הזאת, בעזרת המדינה החדשה. וזה מה שהוא כותב באמת בשיר הזה שחיינו. זה שיר נורא ציוני, זה שיר נורא ציוני. אני לא יודע אם הכוונות שלו מלכתחילה היו מאוד ציוניות, אבל אין ספק שכש... כן, אני אקרא את זה. כן, אין ספק שסוצקבר כתב את השיר שחיינו, הוא כתב אותו, הוא גם בחר אחר כך לפתוח אותו, את הכרך השני שלו, של הפואטי שוורק, של יצירותיו השיריות, הוא בחר לפתוח את השיר הזה בשחיינו. ואני חושב שהוא באמת חתם את הכרך העבה הזה של שירתו, שירת הגלות שלו הייתי אומר, אבל בצורה מאוד גסה הייתי אומר את זה. וכאן הוא מדבר על שירת ארץ ישראל, שירת ישראל, שירה חדשה, עם כל המשמעויות שלה, וכמובן, כמו שאמרנו, השירה הזאת לעולם לא נמנעת מלדבר גם על מה שנשאר מאחור. כלומר, סוצקבר הוא כל הזמן אשת לוט, כל הזמן מסתכל ומסתכן בזה שהוא יהפוך לנציב מלח. השיר הזה שחיינו, אז כך הוא. אם לא יהיה עכשיו כולי איתך, ואושר וכאב כאן לא עדה, אם יחד עם הארץ לא ירתח, בארץ געש, בחבלי לידה, אם לידתנו יחד לא תובטח, עכשיו, אחרי ככלות העקדה, בארץ, בכל אבן היא סבי, כי אז יצמיעו מים את אחיך, ולא אוכל עוד לחם די סובעי, כי אז אגבה כגוי ואל תוכך, יגיע רק בסוף געגועי. זה שיר בהחלט, בהחלט ציוני, וזה שיר שבהחלט מדבר על לידה מחדש. וסוצקבר היה מאוד מאוד זקוק ללידה הזאת ב-1947. הוא היה צריך להיוולד גם כאדם מחדש, גם כאדם וגם כמשורר. אני לא יודע אם סוצקבר הופך להיות ממש משורר ישראלי, אם כי... אני לא יודע אם סוצקבר הופך להיות ממש משורר ישראלי, אם כי אני חושב מהר מאוד המשוררים הישראלים הפכו להיות הדבורים שמסביב לשושן הזה, שנקרא סוצקבר, כלומר, הוא מתאר ממש את הערב הראשון בקסית, וכשנתיים אחרי שהוא הגיע לארץ, אז כבר יצא על האור ספר שיריו, המתורגם מעברית, ולא סתם מתרגמים, אלא מתרגמים כמו אלתרמן ושלונסקי ולאה גולדברג, כולם מתרגמים את שירתו. כלומר, הוא הופך בהחלט חלק מסוים מחבורת המשוררים הישראלית, אבל יש במשהו של סוצקבר, יש משהו שנשאר מאוד מאוד אירופאי אצל סוצקבר. הייתי אומר, המשקל,
הקצב, החרוז הזה של סוצקבר, מאוד מאוד נשאר קלאסי, קלאסיסטי, כמו השירה הזאת שהוא מדבר עליה בגעגועים באל פולין. כלומר, כמו השירה המודרניסטית אמנם, אבל השירה הקלאסית הזאת של, של פולין, של אירופה. ואם יש משהו שמאחד את כל הגלגולים של סוצקבר, את כל הדרך הארוכה הזאת שהוא עושה מסיביר לווילנה, ולמוסקווה, וליערות, ואחר כך לתל אביב, אם יש משהו שמאחד את כל הדברים האלה, זה המוזיקה הזאת של סוצקבר. והמוזיקה הזאת של סוצקבר היא החותם, היא הטביעת האצבע שלו בעיניי, היא הדבר הכי ניכר הזה שמאחד את השירה שלו.